טוב שיש אנשים המכוונים אותנו. העולם שלנו מורכב. פיתוח הטכנולוגיה והמדע הביאו אין ספור כלים ופתרונות המאפשרים לתקשר מכל מקום בעולם. מאידך, שפע הטכנולוגיה הביא גם לחוסר הבנה בין בני אדם וניתוק מוחלט מהזולת. השפע התקשורתי הזה מביא איתו גם בדידות, סימני שאלה והרס חברתי. בכאוס הענק הזה, טוב שיש מי שמכוון אותנו. כידוע, הנביא אומר, וקובע השם יחליף בכוח. תורה זה כוח. תורה מביא כוח לא לעולם הבא, לעולם הזה. הרב הגאון, הרב חיים רבי שליט"א, אבינו רואינו. הרב חיים רבי זה דמות הבית, זה אבא שלנו, זה הרועה של הצאן של הכולל פה. מאז שאבא שלי נפטר לפני 3 שנים, הרב חיים רבי הוא אבא בשבילי, הוא קיבל אותי כל כך באהבה, בזרועות פתוחות. זה אוזן קשב ותמיד עוזר, נכנסים אליו לחדר, הוא משקיע מזמנו ויש לו הרבה דברים על ראש ועדיין נותן מהזמן שלו ובאמת מקשיב. זה להיות פתוח לכולם, לא משנה מאיזה זרם אתה, לא משנה מאיפה אתה, פשוט לעזור לכולם. בני הישיבה קיבלו ומקבלים אותי בחום שלא קיבלתי כמותו. מורנו ורבנו הוא אבא של 175 אברכים ו2,000 משפחות שקשורות למקום הזה. ממש אבא של כולם, אבא כפשוטו, רוחני וגשמי. 1953, ירושלים. בבית קטן ופשוט בשכונת הבוכרים נולד הילד חיים רבי. היינו גרים פה ברחוב פולנסקי, ברחוב הרב פולנסקי, ואז עברנו דירה לרחוב יואל 42. זה הבית כנסת, אוהל רחל של הרב בן ציון אבא שאול. פה היה לומד, שבט ליברדוק, הרב תמיד היה יושב ולומד, שוקד בעולה של תורה, יום ולילה. לאחר 60 שנה, הילד חיים רבי הפך בזכות מסירות הנפש שלו לרב הגאון, הרב חיים רבי, ראש מוסדות עטרת חכמים, ואחת הדמויות הרבניות הבולטות ביותר בארץ ובעולם. איזו עוצמה וכוח יש לתורה, וגם בתורה יהודי חייב שיהיה לו את האהבה לתורה. מלחמת יום כיפור, אחת המלחמות הקשות של עם ישראל, לא פסחה על משפחת רבי. אליהו רבי, זכרו לברכה, אביו של הילד חיים, נפגע בירושלים מרסיס פגז. משפחת רבי, המשפחה העשירה שעלתה מאפגניסטן, הפכה להיות ענייה וחסרת כל. הילד חיים גדל כל שנות ילדותו בעוני קשה, עד שבגיל 15 התייתם מאב. אבל מתוך הצער, אמו שרה לא ויתרה. היא ידעה שמהילד הקטן שלה, חיים, יצא יום אחד אור גדול לכל עם ישראל. במסירות נפש היא שלחה את הילד חיים להתחנך על התורה. מתוך צער וקושי גדל הנער והפך מהר מאוד לרב חשוב, בעל תורה ופסיקה. מסירות נפש זו מלווה את הרב חיים רבי כל ימי חייו. זיכה אותי לשנות את כל הדרך חיים שלי. חיי היום-יום לנו, למשפחה, לילדים. כמו הרב חיים, אין אנשים כאלה. אין. לשמש תלמיד חכם כזה, בקנה מידה כזה, זה זכות גדולה. הרב מקים את ביתו. חיפשתם שידוך לבת אחי. אחרי היציאות הם יצאו וזה, וישבנו בוורט. ברוך השם הוא זכה להתחתן ממשפחה מחולון, משפחת שער. בשליחות גדול הדור, רבינו הרב עובדיה יוסף שליט"א, נשלח הרב לכהן כרב בעיר חולון. הרב חיים רבי הפך בזמן קצר את שכונת תל גיבורים משכונת פשע לשכונה של תורה ויראת שמיים. ואז בא הרב חיים לפה עם כל הפעילים שהיינו פה, ושינה את כל המקום הזה בשכונה. כל פינה, כל מקלט, תראה נהיה תלמוד תורה, נהיה כולל, בתי כנסת בכל מקום, מתנ"ס לציבור הדתי בחולון, עיר של חול קראו לה. בזכות הרב חיים רבי הכל השתנה פה, נהיה פה מגדלור של תורה. התחלנו פה בבניין מאוד רעוע, בעל קומה אחת, צריף שהיה צפוף מאוד, ולא היה מקום לשבת ללמוד, לא היה חדרי שיעורים. וצריף שאין אפילו מים של ביוף לא היה הולך. היה יורד ממנו גשם בחורף,
שאי אפשר, היינו מעבירים לפעמים דליים של מים. לאט לאט המקום שגשג. יום אחד אחרי שהרב חיים דרש בציבור ואמר, עוד מעט יהיה לנו 3 קומות. פה, מה הרב חיים הזה? מה הוא חולם באספמיה? 3 קומות, 4 קומות, אנחנו בצריף. ואז התחלנו לבנות ואנשים תרבו והרבה יודע זה הוקם. חולון, עיר החול, הפכה להיות מרכז רוחני ענק אשר מקרין לכל הארץ. בלב המרכז הרוחני של עטרת חכמים לומדים כ-200 אברכים מצוינים אשר לאחר שעות הלימוד יוצאים למסור שיעורים בעיר והסביבה. המוסדות מקיימים שורה של פעילות למען התושבים, לימוד אבות ובנים, שיעורי ערב לגברים ונשים, קורסים בטהרת הבית, חינוך ילדים, שלום בית ומועדוני נוער לשעות אחר הצהריים. פעילות חסד ברוכה, גמחים, מטבח מרכזי המספק ארוחות יומיומיות למשפחות נזקקות, חלוקת סלי מזון לשבת וחגי ישראל. המהפכה בעיצומה. כיום פרוסים ברחבי הארץ יותר מ-120 מוסדות המתנהלים בהנהגתו הרוחנית של הרב. מוסדות אלו הוקמו על ידי תלמידי הרב, אשר יצאו במסירות נפש להקים פעילות וסניפים בארץ ובעולם. בתי ספר לבנים ובנות, ישיבות, כוללים, סמינרים, פעילות תורה וחסד סביב השעון. תחת ההנהגה הרוחנית של הרב מתחנכים היום עשרות אלפי תלמידים ואלפי משפחות נהנים מחיים רוחניים מדן ועד אילת. עולם התורה בסכנה. הגזרות החדשות הפחיתו ב-80% את תקציב הכוללים והישיבות. המשמעות למוסדות עטרת חכמים זו כמעט קריסה. כמסורת לדורות המבטיחה את המשך קיום תורת ישראל, הרב חיים רבי שליטה זכה ברוך השם לבנים הממשיכים בדרכו ועומדים לימינו במהפכה הרוחנית. והרב לא לקח עצמו עול גדול שאחרי שביקשתי ממנו לבוא לפה, לנסות לשקם את המצב הרוחני, התורני, הכספי. הרב יכול להגיד שיעורים ברמה גבוהה בכל הש"ס. הוא צריך להוציא עוד כוחו על הכספים. היו דיונים קריטיים וכואבים, האם להשאיר את הכולל או לסגור אותו. ואין כוחות, אין לי כוח. אין לי כוח. זה לא קל. צריכים לעזרת הציבור, תומכי התורה, אוהבי התורה. אבל למרות הגזרות והקושי, הרב לא מוותר על שום פעילות, הוא ממשיך לאורך כל היום לשרת את עם ישראל. אני פונה לזה למאזינים, לאלה שישמעו אותי. שמעו חי נפשכם, תעזרו למוסד הזה שיהיו גאוני הדור, יהיו מאורי הדור, אשרי ושחרקם, חמי שתומך בהם, אשרי ושחרקו. כולנו מתגייסים להחזקת האברכים. אנחנו מאמינים ויודעים שמחזיקי התורה בארץ ובעולם לא ישאירו אותנו לבד. כל אחד יבוא וייתן את חלקו, ונזכה ביום מן הימים עוד לפרוח ולשגשג כהנה וכהנה בעזרת השם. והכל בזכות תומכי התורה. עץ חיימי, למחזיקים בה, ותומכי המאושר. בנוסף לשותפות בתורתם של האברכים, תומכי התורה של מוסדות עטרת חכמים יזכו לתפילתו של הרב ותלמידיו. פעם בשבוע מול ארון הקודש הפתוח, הרב נושא תפילה מיוחדת יחד עם כל תלמידיו לשלום תומכי התורה ומשפחותיהם. תציל לנו כל מיני מידנו מכל פגע רע ושטן רע ומכל מיני גזרות קשות ורעות. הסיפור של הרב חיים רבי זהו הסיפור של כולנו. זהו הסיפור של עם ישראל, מסירות נפש של איש אחד, אשר נותן לנו את הזכות להיות תומכי תורה. אבל זכות זו היא גם חובה. חובה למען עם ישראל, חובה למען עתיד ילדינו, חובה להמשיך יחד עם הרב חיים רבי את המהפכה הרוחנית עד לביאת משיח צדקנו. כי כולנו ילדים של הרב.